האמת שאני שמח ונרגש אני חושב שזאת השנה השנייה או השלישית ברציפות שאני מופיע בכנס הזה, אז תודה רבה בהחלט על ההזדמנות. ואני פה בעצם לבוא ולדבר איתכם על איך אנחנו בעצם פותרים בעיות ללקוחות שלנו באורקל באמצעות דאטה ו-AI. אני באמת בחצי שעה חשבתי כמה ואיזה דברים איכותיים אני יכול לדחוס כדי שאתם באמת תקבלו את התמונה בצורה הטובה ביותר. אז אנחנו נדבר על התפיסה של אורקל בעולם של לימוד מכונה, והדרך שאנחנו בעצם עוזרים ללקוחות לפתור בעיות באמצעות דאטה ו-AI, לאפשר למשתמשים מסוגים שונים ליצור ולאמן מודלים באיכות טובה, וכמובן נוחה ומאובטחת. איך אנחנו בעצם מנהלים ומתפעלים את כל המידע שלנו במקום אחד, בעולמות של דאטה, סנטרל דאטה, לייקס אנליטיקס, איך אנחנו מאפשרים כמובן הפצת מודלים, ההנגשה שלהם בסט כלים ואחיד סטנדרטי, שמאפשר לכם באמת לשלוט בכל הטכנולוגיות שאתם נמצאים בארגון, כדי לעבוד ולא להתבזר על הרבה מאוד דברים שקיימים בתעשייה, במיוחד בעידן האופן סורס. אני בחרתי לעשות את הסשן הזה ולהציג לכם ככה כמה דמויים מאוד מאוד יפים, שאני חושב שהם יגעו במגוון רחב של הכלים שלנו ביכולות של דאטה ו-AI, דברים מאוד מאוד מעניינים, אתם מוזמנים להישאר עד הסוף ולראות את הדמויים היפים האלה. אז נעים מאוד, שמי אושי קביוז, אני פרינסיפל קלאוד סולושן ארכיטקט באורקל ישראל, עם הרבה מאוד ניסיון בעולמות של ביג דאטה אנליטיק ומשין לרנינג. מי שמכיר אותי כמובן בלינקדאין, אני חבר כמובן בגיטאפ, תורם מזמני כשאני יכול, וכמובן אתם יכולים לזור איתי קשר גם במייל האישי שלי. אז בואו נתחיל, אנחנו כבר מכירים את הסיפור הזה שאנחנו יודעים שכולנו מחוברים כבר באופן אוטומטי לכל המידעים שיש לנו, אנחנו בעצם מנסים להניב איזשהו ערכים עסקיים חדשים מהלקוחות שלנו, אנחנו רוצים בעצם לנצל מקורות מידע חדשים, אנחנו רוצים בעצם להבין את כל הדאטה שבארגון שלנו. ולצורך העניין הזה, אנחנו יודעים שזה בעצם התמונה שמשקפת את עולם העסקים היום, אוקיי? זאת אומרת, אנחנו נמצאים היום ומבינים שיש לנו את כל הכלים בעולם הבידן הביג דאטה, כדי לאפשר לנו גם לגעת ב-unstructured data ובסמי-structured data, וכמובן בצמוד למה שתמיד הכרנו וידענו למעלה מעשרות שנים, זה העולם הרלציוני, עולם שהוא בעצם עולם מובנה שמאפשר לנו לראות את המידעים שלנו, אבל לפעמים אנחנו מבינים כבר שהיום העולם הזה מביא לנו מבטי עסקים שהם שונים ממגוון שונים של מידעים, אוקיי? הוולסיטי והווריאטי של המידע שלנו מאתגר אותנו בלהמציא דברים שיש בהם בעצם איזשהו קשר. אז בעצם אנחנו נדבר על הנושא הזה של איך אנחנו מבינים ומנהלים את הדאטה שלנו במקום אחד מרכזי, שיאפשר לנו גם שליטה ובקרה על כל מגוון הכלים שלנו. אז בעצם אנחנו הולכים להסתכל על האופן שבו אנחנו נותנים ב-OCI, בענן שלנו, Oracle Cloud Infrastructure, איך אנחנו בעצם מאפשרים לכם לבנות פלטפורמה, אוקיי, משולבת, אוקיי, עבור פתרונות של, נקרא לזה, Complex Data ו-Varieties of Data, אוקיי? אז אנחנו הולכים לבחון בעצם מגוון השקעות גם שביצענו בפרויקטים, בקוד הפתוח כמובן, בעולמות האלה של מחסני נתונים, ובעצם אתם תראו בפועל איך אנחנו עושים את הדבר הזה. אז קודם כל אנחנו מסתכלים ככה על האבולוציה הזאת של לחבר את הביג דאטה, כלומר את האנסטרקצ'ר דאטה עם הסטרקצ'ר דאטה, אז הכרנו את העולם הזה בהתחלה שנקרא מחסן נתונים, כלומר המידע האנליטי שמביא לנו את זה בצורה, צורך העניין, מובנית, אבל עם הזמן התגרו אותנו הרבה מאוד מקורות מידע שהביאו את העולם הביג דאטה של הדאטה, אוקיי? זאת אומרת איזשהו אגם נתונים כזה שמאפשר לנו לשים את הכל ביחד ולהריץ עם סט כלים ואקוסיסטם בדוגמת הדופ למשל, שמאפשר לנו לבוא ולגעת ולפענח מידע ולפרסר ולטייב עם הרבה מאוד דברים שהם לא בדאטאבייסים שלנו. מה שבעצם אנחנו עשינו באורקל, עשינו בעצם, פיתחנו פלטפורמה שנקראת לייקהאוס, אוקיי? אורקל לייקהאוס, שבעצם לייקהאוס היא מביאה את הטוב בשני העולמות יחד, גם מדאטה ווירהאוס וגם מדאטה. כלומר, היא בעצם מאפשרת לכם עם סט כלים אחיד וסטנדרטי, גם לגשת לדאטה, גם לשאול מהדאטה, גם לטייף את הדאטה, גם לעשות פרוססינג בדאטה, וגם כמובן בסופו של דבר להפתח אותו בצורה אחידה. כלומר, זה לא רק איזה שמחשב אני צריך איזשהו key value, אז אני זורק שם לתוך הסנטרל שלי איזשהו מונגו דיבי או קסנדרה או דברים מהסוג הזה, אלא אני פשוט רוצה להתחבר בסט כלים, לעבור את צורת ההבטחה שלי באופן אחיד, עם SSO אחד אחיד, עם כל הכלים שאני רוצה להתחבר, וככה אני בעצם שולט בכל האקוסיסטם שלי. כשאנחנו מסתכלים בעצם על הפתרון שאנחנו מנגישים בעולם הזה של הלייקהאוס, אנחנו יכולים לראות בעצם שיש לנו כאן שישה אזורים פונקציונליים עיקריים לארכיטקטורת הלייקהאוס שלנו, אוקיי? אז כמובן הדבר הראשון זה נושא הזה של כלי קוד הפתוח, הפופולריים שיש בתעשייה, כגון אפאצ'י ספארק, הדוב, כל הדברים שאתם בעצם מכירים, שמאפשרים לכם מה שנקרא לתחקר את המידע הזה.
אוקיי, אנחנו מדברים על הרבה מאוד דברים שקשורים למטה דאטה שלנו, כל מיני קטלוגים כאלה שאנחנו רוצים לדעת איפה האסטים שלנו נמצאים, לא מעניין אם נמצא בדאטה בייס או נמצא באיזשהו קובץ, אני רוצה לשלוט בכל האסטים שלי, בכל מקורות המידע שלי. אז דאטה קטלוג זה בהחלט מה שמגיע עם העולם הזה של דאטה דיסקאברי. הדאטה ווירהאוס כמובן, אם אני עדיין נמצא באנליטיק שלי ואני רוצה עדיין עם איזה רגל להסתכל על כל המידע הלא מובנה שלי, אני יכול להגדיר באמצעות external table כניסה לעולם ה-storage central שלי ולהתקל על הדאטה שהגיע לי שלא בהכרח מהמערכות הטיפוליות או מערכות האופרטיביות שלי בארגון. וכמובן להנגיש את המידע הזה למערכות AI, למשין לרנינג, להנגיש אותם למערכות BI, זה בעצם דברים שאתם מכירים. אני חושב שהדגש אצלנו בייחודיות של מה שאנחנו עושים בעולם הזה של לייקהאוס, זה שוב, זה החיבור הזה שגם של דאטה לייק, גם של דאטה ווירהאוס, באמצעות סט אחד, סט אחיד של כלים סטנדרטיים, מאפשר לכם לקבל את כל התמונה ואת כל היכולות שלכם ולתפעל את המידע שלכם בארגון. אז כמובן, שוב כפי שאמרתי, אני יכול להנגיש את זה לכל האפליקציות שלי בארגון, לכל המשין לרנינג דאטה סיינטיסט, אם רוצים עכשיו לקחת חתיכה של דאטה, לגזור אותה, לאמן אותה, להשתמש בכל מיני BI טול, כלים שאנחנו גם מנגישים אותם עם משין לרנינג מובנה בתוך היכולות אנליטיות שלנו, נדבר על זה בהמשך אם יהיה זמן. ובסופו של דבר, כשאנחנו מסתכלים על הסיפור האנליטי, עם הדברים שאנחנו מכירים בתעשייה, אז כן, אז כל הגישה, כל הכלים שאתם מכירים, בין אם זה פייתון, בין אם זה R, בין אם זה דאטאבייס, מאפשר לכם לעבוד עם כל מקורות המידע שלכם, להביא אותה לבית לנחת, חזקה, מאובטחת, שושבת על תשתית ענן מאוד מאוד חזקה שלנו, ומאפשרת לכם לעבוד בכל הצורה שאתם מכירים ויודעים. אז אנחנו בואו נדבר עכשיו בעצם על שלושת הדרכים העיקריות בעצם שאנחנו בונים את הלייקהאוס, אוקיי, בעצם את התפיסה הזאת. אז כמובן אנחנו מדברים על הנושא הזה של הרחבה הזאת של המודרן דאטה ווירהאוס, שהוא בטח מונח שאתם שמעתם אותו. אנחנו יכולים בעצם להתחיל בקלות עם איזשהו מידע אנליטי, לחבר אותו עם אקסטרנל כדי לראות איזה CSV, או איזה פרקט, או איזה אברו, כל מיני דברים שאתם עושים אותם, ולעשות את זה בצורה מאוד מאוד קלה, שבסוף אני יכול להנגיש את זה למערכות SaaS שלי, דרך הלייקהאוס שלי, דאטה סט כדי לתשל ולראות איזשהו מידע שהוא קריטי לי עכשיו בפיצ'ר שהוצאתי או באיזשהו גרסה חדשה שהוצאתי. דברים מאוד מאוד אג'ילים ומהירים שאנחנו רוצים להשתמש בהם בארגון שלנו. אז שוב, זה סיפור המידע שלנו. בואו נסתכל עכשיו איך אנחנו בעצם בונים את הפתרונות שלנו, כלומר מה בעצם הלקוחות שלנו שואלים אותנו מה הם מחפשים בעצם בעולמות של פרודקשן AI לצורך העניין. אז אנחנו באמת מבלים זמן רב עם הלקוחות שלנו, אנחנו משקיעים באמת המון המון זמן, אני כארכיטקט כמובן עושה את זה הרבה מדי יום כמובן, וכמובן המקבילים שלי, אנחנו שומעים את המשוב שלהם, אנחנו מבינים בעצם שהם רוצים AI, הם רוצים בינה מלאכותית, הם רוצים אבל שהדאטה שלהם היא במקום אחד מסודר, הם רוצים דברים לא רק ל-POC ולפיילוטים, הם רוצים לפרודקשנים, הם רוצים בעצם לזהות דברים שקשורים לסנטימנטים כאלה שהם עכשיו קיבלו איזה משוב, או איזה פידבק על איזשהו בית מלון, על החדר, אז הם רוצים להבין מה קורה שם, אוקיי? למשל, להבין שאם אני רוצה לנתח את המילה קצר, אז הפירוש שלה זה משהו טוב אם אתה מדבר על התור בחנות קימונאית, אבל אולי זה משהו שלי שאתה מדבר על אורח חיים של סלולה, של טלפון סלולה, אוקיי? אז המון המון דברים כאלה, ואנחנו ב-OCI יש לנו למעלה מ-80 אפליקציות, סאסיות, פיוז'ן אפליקשן, מי שמכיר, ששם באמת אנחנו מנגישים המון המון משין לרנינג, כמובן גם למוצרים שלנו, אנחנו חברה של דאטה, למי שלא יודע כבר למעלה מ-40 שנה, ויש לנו את הפתרונות באמת הטובים ביותר, כי אנחנו מבינים דאטה וחיים דאטה, לא רק ברלציונים, בוודאי גם בנאן-רליה שלנו. אוקיי? אז אנחנו רוצים שוב גם לאפשר קולבורציה, לאפשר את כל מה שקושור ליכולת שלנו בעצם לעשות את הניסויים שלי במקום אחד, להבין בעצם מה הפיצ'רים שאני רוצה להשתמש בהם המודלים שלי, לעשות קטלוגים של לייבלינג לדאטה שלי בצורה קלה ונוחה, אני רוצה לעשות איזשהו אקסטנד למערכות פתוחות, אני רוצה להשתמש, לא רוצה להיות נעול בכלי כזה או אחר, אז אני כמובן רוצה גם להשתמש ולהסתכל ברגל אחת מתוך המערכת המובטחת שלי, אבל להסתכל ברגל אחת לעולם האופן סורס ולהנגיש משם הדברים אם הם טובים ומתאימים לי. אז כשאנחנו מסתכלים בעצם על הפלטפורמה של אורקל AI, אוקיי? אנחנו רואים בעצם שאנחנו בעצם בנויים משתי שכבות עיקריות של machine learning, של בינה מלאכותית. הראשון כמובן זה הנושא הזה של השירותים המנוהלים, האפליקציות, אתם יכולים לראות שיש לנו כאן שירותים מנוהלים, שתכף ניגע בהם, שמונגשים להמון המון קטגוריות שונות בעולם הדאטה. יש לנו שירותים שאנחנו בעצם מנגישים לכם כפלטפורם, איזה סרוויס, בין אם אתם רוצים לתייג מידע, ואם אתם רוצים להשתמש בדאטה סיינטיסט, איזה סרוויסס, אולי מי שמכיר סייג'מקר או משין לרנינג סרוויסס, אז OCI דאטה סיינטיסט זה בדיוק הפלטפורמה הזאת של
ג'ופיטר, מה שנקרא, אנקונדה מנואל, עם סשן, עם קומפיוט מאוד מאוד חזק, וכמובן אנחנו יכולים להשתמש באורקל אנליטיק קלאוד, שבעצם מובנה גם כן מיכולות BI ואנליטיקה, אבל עם הרבה מאוד משין לרנינג מובנה בתוך המערכות הללו. וכל זה כמובן יושב על הדאטה שלנו שכבר דיברנו עליו, הדאטה הזה בעצם זה הלייקאוס שלנו, שהלייקאוס שלנו זה מה שיושב על תשתית החזקה של אורקל קלאוד, אנחנו תכף נראה את הנושא הזה בהמשך. אז כשאני מדבר בעצם על נושא הזה של, AI Services, אז כמובן אנחנו לא ממציאים פה שום גלגל חדש, אנחנו בוודאי ובוודאי כענן ציבורי וכענן מתקדם, מנגישים גם שירותי AI שהם מתאימים ליכולות של לקוחות צריכים. אנחנו יודעים שאנחנו רואים בעידן היום, יש הרבה מאוד ארגונים שהם צריכים אתמול בבוקר, Data Scientist, אבל מה לעשות, אין להם עדיין איזה PhD בארגון, אבל הם צריכים Machine Learning. אז לצורך זה יש שירותי AI מנוהלים, אוקיי? זאת אומרת, בכמה קליקים אני יוצר את השירות, אני מקבל endpoint, אני מקבל את הקי שלי, ושותל אותו באפליקציות שלי. שלפעמים, דרך אגב, גם צורך עסקי שראינו אותו בלא מעט מהלקוחות שלנו, שלקוחות מפתחים את המוצר שלהם, אבל הם צריכים איזשהו נגיע AI של computer vision, הם צריכים נגיע AI של איזשהו language understanding, או דברים מהסוג הזה, או bot framework, או דברים מהסוג הזה, אז בעצם הם רוצים רק שלהם את היכולת הזאת. זאת אומרת, יש לי את ה-AI שלי, אני לא יודע מה הקירוסי שלו, אני לא יודע מה רמת האמינות שלו, אבל קיבלתי אותו כי אני צריך להמשיך בפיתוח של האפליקציה שלי, באג'יליות שלה. אז זה גם מקצר הרבה מאוד זמני פיתוח לארגונים, אנחנו רואים שהשירותים האלה מאוד מאוד עוזרים להם, אוקיי? אז כמובן יש לנו את הדיגיטל אסיסטנט, שזה הבוט פרמורק שלנו, בוט פרמורק מאוד מאוד חזק, קיים כבר מ-2018, אנחנו נקווה מאוד להקצות את הזמן ולהראות לכם את היכולות היפות שלו. אז כל מה שקשור באמת בלבנות אינטנטים עם אוטורסים, להפעיל API'ים, לקרוא, להגדיר כמובן צ'אנלים, להגדיר קומפוננטים, אני רוצה לשתול איזה JavaScript שהולך ועושה לי upload את תמונה ומריץ AI מודל או דברים מהסוג הזה, הכל ביחד, הכל נגיש, מאוד מאוד קל, framework מאוד מאוד ידידותי, מקווה מאוד גם להגיע אליו. נושא של language כמובן, שירות AI של language, אם אני רוצה עכשיו לנתח טקסטים, שוב להבין מה הייתה שביעות רצון שלי מהבית מלון שלי, או מהצימר שלי, או מהקול סנטר שלי, אני יודע לנתח את הטקסט הזה, הספיץ שלי, זה מנועים דרך אגב שאורקל, בחלקם גם פיתחה אותם, בחלקם היא ימצא אותם והשביחה אותם, זה אלגוריתמים שמאוד מאוד קיימים בתעשייה עם הרבה מאוד יכולות ודיוקים, אגב תמיכה בשפה העברית, דבר שמאוד מאוד ייחודי גם לאורקל בנושא הזה של טקסט אנליסיס, קומפיוטר ויז'ל, כל מה שקשור לאובייקט דטקשן, לקלסיפיקיישן, ל-OCR עם חילוץ של מידעים, accuracy ברמה מאוד מאוד גבוהה, אנומליות, שירות מנוהל, פורקסטינג, דברים שבאמת לקוחות משתמשים איתם, אנחנו שוב, לא המצאנו את הגלגל, אתה בטח ראיתם אותם בנים החדשים, אנחנו מתיישרים בוודאי כדי להנגיש את זה למי שצריך כשירות מנוהל, אבל אין לו PhD, והוא צריך Data Scientist אתמול בבוקר. Data Labeling, שוב, זה גם שירות Data Labeling שאנחנו משתמשים בו, כמובן את ה-Use Cases וה-Challenges, אנחנו יודעים למה לקוחות רוצים את זה, זה חלק היקר מאוד בעולמות של אימון מודלים, להפוך מידע בעצם להיות Supervised, התיוג שלו, אז ב-OCR הותנו את השירות הזה שמאפשר לכם לעשות לייבלינג לאימג'ים, לטקסטים, לדוקיומנט, אוקיי, בצורה גם כמובן מקוננת, הרבה מאוד יכולות, שירות כמובן חינמי, ומאפשר לכם לפשט ולקצר את התיוק שלכם. אתם למשל באים איזשהו ספרייה מסוימת, שיש הרבה מאוד תמונות, אפשר להגדיר בכל ספרייה את סוג התמונה, ויודע לזהות את הספרייה ברמה של הלייבל, ואוטומטית לתגלה לכם את כל התמונות, באותו קונטקסט של הפולדר נאם. מאוד מאוד קל ונוח. OCI Data Scientist Services, שוב, זה שירות מנוהל שלנו, שייך לקהילת האופן סורס, מי שמגיע מעולם של פייתון, מעולם של ג'ופיטר, של Web-based Notebook, אנקונדה, כל העולם הזה, אז אורקל לקחה בעצם את העולם הזה ועשה אותו כשירות מנוהל, שמאפשר לכם עוד פעם לגשת עם כל הכלי אופן סורס שאתם מכירים ויודעים, להשתמש עם הרבה מאוד, עם קומפיוט של Notebook Session, בהתאם לסוג הקומפיוט שאתם רוצים לאמן את המודל שלכם, כמובן שה-GPU נמצא שם עם ה-State of the Art של A100 אמפר של NVIDIA, יש לנו כמובן גם AMD, וכמובן אינטל, קולבורציה בין מחברות, שיתוף, בין דאטה סיינטיסט, לדאטה אינג'יניר, הרבה מאוד דברים שנמצאים שם, ויזואליזציות, יש לנו גם פייתון SDK שאורקל בעצם פיתחה, הוא נקרא Accelerate Data Scientist, הוא נותן לכם בעצם אפשרות לקבל הרבה מאוד מתודות שמאפשרות לכם את ההפשטות במטלופלי, בכל מיני ויזואליזציות שהייתם כותבים הרבה מאוד פייתון קוד כדי לקבל אותם, אוקיי? נושא של מודל דיפלוימנט, מודל קטלוג, ואחד הדברים היפים שיש לנו זה גם המודל אקספלנביליטי שיש לנו יכולת להסביר את המודל. אז כשמסתכלים בעצם על השירות הזה, זה בעצם מגוון היכולות שנותן לכם, השוק, כמו שאמרנו, הניהול של המודלים, האימון שלהם בוודאי, הנושא הזה של עבודה עם ספריות פתוחות מכל מה שאתם מכירים ויודעים, הקיטלוק שלהם וכמובן המוניטורינג שלו ובוודאי לבנות
הג'ופיטר לאב נוטבוק, שוב פעם, זה הסשן, זה החתיכה, צורך הדוגמה, תחשיבו על קונטיינר קומפיוט, שאני מגדיר לי את סוג הקומפיוט שמתאים לסוג האימון שלי. אני עושה דיפ לרנינג, דברים כבדים, אני אצמיד לו GPU, אני צריך דברים שאני יותר טקסט אנליסיס, התכולה של CPU יכול להתאים לי יותר. אוקיי? וכמובן כל הדבר הזה גם מתחבר לכמה שדיברנו קודם על הלייקאוס, לדאטה מנג'מנט, לעולם הזה של אקסס, יש לי דאטה אינטגרשן, ETL, אם אני רוצה להביא דאטה מאיזשהו מקור מידע, לעשות עליו קלסיפיקציות, להריץ איזשהו AI מודל מתוך הדאטה אינטגרשן, ולהנגיש אותו החוצה לטבלאות רלציוניות, לארגון שלי, ל-Warehouse שלי, לא משנה למה. כמובן, כמובן שכל זה יושב בתשתית, כשדיברנו על נושא של סטורג' מאוד מאוד חזק שיש לנו, יש לנו כמובן GPU ו-CPU, ה-State of the Art שקיים בתעשייה. ודאי שאנחנו מתיישרים עם כל תעשיית ה-Deep Learning framework שאתם מכירים, וה-Machine Learning שאתם מכירים בתעשייה. שוב, אתם רוצים להשתמש במה שאורקל מציע, מצוין, אתם רוצים להביא את משהו שלכם, ספרייה, הכל פתוח. שוב, זאת המטרה שזה מונגש לקהילת ה-Open Source. זה ככה נושא הזה שבאמת של עולם ה-Data Scientist, נקרא לזה בעולם הקוד הפתוח. דוגמה קצרה לאיזה use case נחמד, יש לנו אוניברסיטת אוקספורד שעושה הרבה מאוד ניסויים דרך השירות הזה שלנו, כל מיני דברים שהם עושים במחקרים שלהם, המחקרים האקדמיים, הסטודנטים, אז זה שירות שנמצא באוקספורד, עובדים שם בסקלים מאוד מאוד גבוהים, אני רואה מדי פעם כל מיני דברים יפים שהם עושים שם מבחינת התוצאות, ובהחלט הדבר הזה מוכיח את עצמו מצוין. אני רוצה עכשיו לעבור לעוד נושא שאנחנו מנגישים אליו ופותרים בעיות ללקוחות בעזרות AI ומשין לרנינג, זה בעצם הלקוחות שכבר יש להם דאטאבסים, הם חיים בעולם רלציוני, אבל או שהם לא יכולים להוציא את המידע שלהם מהדאטאבסים מסיבות רגולטיביות, מסיבות של הבטחת מידע ודברים כאלה, אבל מה לעשות, הם רוצים להשתמש במשין לרנינג. אז אורקל בעצם מה שהיא עשתה, היא בעצם מנגישה משין לרנינג בדאטאבס שלה, בין אם זה בגרסה העננית של אוטונומוס דאטאבס, דאטאבס אוטונומי, אולי אני אגע בו בהמשך, דאטאבס כדאטאבס עצמו ודאטאבס קלאוד סרוויסס. פעם הדברים האלה היו תוספות ברישיון, היום זה הכל כחלק מהרישוי של אורקל, זה חינם, ואתם מקבלים פה בעצם סנטרל דאטאבס, בעצם בתפיסה של קונברג' דאטאבס, עם יכולות שאתם רוצים להשתמש בדאטאבס, בכל ספריות שאתם רוצים, שאתם מכירים, בהחלט אורקל מאפשרת את זה. מה בעצם התפיסה באה ואומרת? זה אומרת שאם יש לכם דאטה ואתם לא יכולים להוציא אותו, אבל אתם רוצים machine learning, אז אורקל באה ואומרת, אל תוציאו את הדאטה החוצה, שאגב חלק מהמשימות הכבדות והיקרות בעולם של machine learning, זה התקה של הדאטה החוצה, להוציא אותה החוצה לאיזשהו bucket, לאיזשהו אזור כביכול זול, אבל הזמן של ההתקה הוא מאוד מאוד יקר, וכמובן הפרוסס עליו. אז אורקל באה ואומרת, תביאו את האלגוריתם אליי, כלומר תשתמשו, תיצרו את האלגוריתם, תדחפו אותו פנימה, ואני אפשר לכם לעבוד עם כל הסט כלים שאתם מכירים, מתוך הדאטאבס, על אורקל דאטאבס, עם כל ההבטחה שלו, עם כל הביצועים שהוא בעצם מאפשר לכם, ובעצם תיהנו מעולם של machine learning, מבלי לחלץ אותו מהדאטאבס. זה דוגמה למה שעושה של אלגוריתם שאורקל מנגישה, כבילטין machine learning אלגוריתם, שוב, הטקסט מיינינג זה סמיכה בעברית מלאה, אתם מוזמנים להתנסות בו, אבל כל הקטגוריות שאתם מכירים, מקלסיפיקיישן, מרגרשן, מקלסטרים, מאנומלי, טיים סיריז, באמת, הכל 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 אלגוריתמים שכבר שנים אורקל משתמשת בהם, ומשביחה אותם, ומנהלת אותם, ומאמנת אותם, אז בהחלט יש לכם את הדבר הזה. כמובן שאוטו-ML, אתם מכירים את זה כמובן מקהילת האופן סורס, אגב, גם באורקל דאטה סיינטיסט יש לנו אוטו-ML, אבל גם במשין לרנינג בדאטאבס יש לנו אוטו-ML שנותן לכם אוטו פיצ'ר סלקשן, שעושה לכם רידקשן למעלה מ-50% בבחירת הפיצ'רים שהם רלוונטיים למודל שאתם רוצים לאמן. האוטו ML במודל סלקשן, אתם יכולים בעצם לקבל סט של מודלים שאומר לכם איזה מודל הוא הכי מתאים למה שאימנתי בהתאם למידע שנתתי, וכמובן, האוטו טיונינג, ההיפר פרמטר טיונינג שאתם בעצם מאמנים, הוא יכול בעצם לחסוך לכם הרבה מאוד, לשפר לכם הרבה מאוד הביצועים של האקירוסי שלכם, שוב, עם הדברים והיכולות שמובנה לכם בתור האורקל machine learning database. זה דוגמה, שוב, גם מתוך האורקל database, שאתם יכולים לראות איזשהו דוגמה של ג'ופיטר נוד, שכריכה של זפלין במקרה הזה של אוטונומוס דאטאבס, אם אתם עובדים ב-Web-based notebook, ולהריץ בתוך המחברת הזאת, בין אם זה קוד פייתון, בין אם זה קוד SQL, ומשין לרנינג שאתם יכולים להשתמש בו בצורה מאוד מאוד קלה ופשוטה, עם ספריות ה-DBMS packet, שיכולות לעזור לכם ולהנגיש לכם את המידע בצורה קלה, מתוך הדאטאבס, כי אתם שוב, אתם ארגון של דאטאבס, אתם לא ארגון של סמי-סטרקצ'ר או של דברים אחרים, אז, ואתם רוצים משין לרנינג, אז אורקל משין לרנינג בדאטאבס, זה הפתרון בשבילכם. אז אני רוצה לעבור איתם עכשיו לככה דברים מגניבים, ובאמת להראות לכם דברים יפים שאנחנו עושים בעולמות של AI ומשין לרנינג, ובכלל בעולמות של דאטה. אז מי שמכיר את הסייל ג'י-פי, זה בעצם איזושהי תחרות יחטות שמתקיימת בכל מיני מקומות בעולם,
והדגש על התחרות הזאת שבעצם שכולם יכולים לקבל תנאים שווים, אוקיי? ומה זאת אומרת תנאים שווים? זאת אומרת, לכל יחטה יש את המידע בזמן אמת שהיא צריכה לקבל כדי לקבל את ההחלטות שלה בזמן אמת, באיך להוניע את היחטה הזאת, אוקיי? ובעצם זה חלק מהאתגרים שאנחנו מדברים עליהם. אז למשל, לכם דוגמה למשל שהיחטה הבריטית, אוקיי? שהיא פעלה בצורה שהיא מה שנקרא שברה 50 קשר, ולא עלה את המידע כדי לקבל את ההחלטה באיך להתנהל במהירות רוח מאוד מאוד גבוהה, מה שקרה בסופו של דבר, היא שברה את הסירה הזאת, אוקיי? אז אחד הדברים שבאמת הארגון הזה חיפש, זה איזשהו מערכת שתיתן לו אפשרות לקבל את המידע בזמן אמת, ולעבוד איתו כדי להבין מה נכון ואיך נכון לכל המשתתפים. אז זה בעצם האתגרים שקיבלנו מהם, איך לנהל את הדאטה, איך לבצע את האנליטיק, איך ובאיזה משין לרנינג אלגוריתם להשתמש, וכמובן, באיזה מערכות סושיאל אני רוצה להתחבר, באיזה סוגים של מידעים אני רוצה לגעת ולהשתמש בהם כדי לאפשר את המידע הזה בזמן אמת. אז אפשר לראות כאן במקרה הזה את התחרות עצמה ואת המדדים שאנחנו רואים כאן בזמן אמת, אוקיי? בין אם זה מהירות רוח, מהירות זרימת מים, גובה גלים, זאת אומרת הרבה מאוד דברים שאתם רואים שכל יחטה מקבלת, כל נווט שלה רואה את המידע הזה בזמן אמת, כל מה שנקרא חמל מבצעי שלו, כפי שאתם רואים בתמונה, שמנווט את היחטה הזאת מקבל, וכמובן, כמובן שהמידע הזה הוא מידע שמונגש לכולם. זה מידע שאנחנו, וזה בעצם התנאי שאנחנו מאפשרים אותו. אנחנו לא אומרים שיחטה אחת תקבל את זה ואלה יתרון עליון, ולקבל את הדאטה ולקבל החלטות בזמן אמת, לעומת יחטה של נבחרת אוסטרליה או של ארצות הברית. אוקיי? אז זה הדברים האלה, זה ממש זמן אמת, ובהחלט הדבר הזה עוזר לשפר המון המון את הביצועים של כל יחטה והתחרות שלה. איך זה נראה ככה בתמונה ארכיטקטונית שאנחנו רואים אותה עלינו בענן שלנו, ב-OCI? אז כמובן מידע שמגיע כטלמטריה, גם מהיחטות, גם מהאוניות שמנפטות, ששולחות בעצם את המידע שקשור למהירות גלים, לדברים שקשורים לים עצמו, לתנאים שהם בעצם מבצעים את התחרות, דברים שגם מגיע כמובן נושא של טלמטריה של רייסינג, שדרך כמובן מסוקים, זאת אומרת הרבה מאוד סוגי מידעים שהדגש עליהם באמת, הם להזרים אותם בזמן אמת, עם שירות ה-OCI סטרימינג שלנו, שהוא כמובן קפקה קומפטיבל, יקרו לזה קפקה מנועל, יכולת שירות מין, יש לו כמובן גם מרכיב אנליטי בפנים, הסתרמה בקצבים באמת פנומנליים של דאטה בזמן אמת, ישירות לגולדן גייט שלנו שבעצם יודע לעשות את הסטרים אנליטיק, לקבל את המידע הזה מהקפקה, אוקיי? לעשות כאן כל מה שקשור להנגיש את המידע, לשלוח אותו בעצם בזמן אמת, את הסטרים שלו, לתוך האוטונומוס דאטאבייס, להנגיש אותו לאנליטיק קלאוד, שזה בעצם זה ה-BI אנליטיק שלנו בענן, וכמובן בזמן אמת לאפשר למתחרים לראות את המידע הזה. אוקיי? זה ככה נראה בגדול הארכיטקטורה, ככה בעצם אנחנו נראה את זה. אני מקווה לראות קצת כמה דמויים נחמדים, אבל זה בגדול הדמו הזה של CLGP, בהחלט הרבה מאוד מידעים, הרבה מאוד אתגרים. אני רוצה גם לדבר ככה על כמה לקוחות שיש לנו באמת שמביאים איתם סיפור מאוד מאוד יפה של AI ודאטה ומשין לרנינג, אז פה בגדומה אפשר לראות כאן חברה שנקראת לואי 7, זה לקוח שלנו, שאחד הדברים היפים שהם מביאים פה, זה מביאים מה שנקרא את עולם הפסיכולוגיה ולימוד מה שנקרא המשין לרנינג שנפגשים ביחד, כלומר, יש פה איזושהי יכולת של הוספה של ממד אנושי במרחב הדיגיטלי שאנחנו עובדים בו היום, ומאפשר לנו בעצם ליצור תוכן מותאם אישית. אם אנחנו באמת, מעבר למה שאנחנו עושים, בזה שאנחנו גולשים ומסתכלים על דברים, יש פה גם איזשהו ממד פסיכולוגי, כלומר פסיכולוג שיודע לבוא ולזהות את ההתנהגות שלנו, ולהבין אם אנחנו אנשים מופנמים או מוקצנים או דברים, שאנחנו בעצם יודעים לזהות אותם ולקבל ממד, עוד ממד חדש על המידע שלנו כממד פסיכולוגי, ולהביא את הפתרון הזה בצורה מאוד מאוד יפה, חברות כמו נייקי, חברות כמו וולמארט, דברים שבעצם משתמשים ב-SDK של החברה, הדאטה הזה בעצם הוא מונגש כ-SDK, כ-Raw Data שנשלח מהמובייל או מהווב, עולה, עובר איזה תהליך שבעצם זו ארכיטקטורה שאתם יכולים לראות, עולה, עובר תהליך של בעצם של קלסיפיקציה, הדאטה פה זה הספרק המנואל שלנו, עובר תהליך של pre-processing, מריץ עליו את המשין אלגוריתם, הפסיכולוג בעצם מאשש את המידע, שבסופו של דבר התוצאות שלו, זה תוצאות שבעצם המודל שלהם, הוא מתנהג בעצם כפסיכולוג בעצמו, וממליץ על איך לנסות ולתאב נכון הלקוחות שלהם, את הקומפיינים שלהם, את הפרומון שלהם, וכמובן להגדיל בסופו של דבר את המחירות שלהם. זה היה לואי 7, עוד חברה שאני רוצה לגעת בה, חברה מאוד מאוד מעניינת, אוקיי, שנקראת Imagine, שבעצם Imagine, דרך אגב, זה קצת דומה אולי לדמו הקודם שראינו, היא מספקת בעצם זיהוי ביולוגי חיוני בזמן אמת, אוקיי, המייעל בעצם את ההחלטות של הטיפול בחולי סרטן, אוקיי,
וכמובן מעיט את המחקר במפחד את העלויות ואת חוסר העילות בשיטות הנוכחויות, אוקיי? משתמשים עם כל מיני בדיקות מולקולות, דברים מאוד מאוד מעניינים, אבל חברה שמשתמשת עם הרבה מאוד דיפ לרנינג, GPUs ברמה של API, A100, בכמויות מטורפות, file distribution של מי שמכיר את העולם, הגלאסר אפסט, האינספקטרום, את ה-BGPS, בעצם זה עולם ה-HPC, זה בעצם מערכות קבצים מבוזרות בסקלים מאוד מאוד גדולים, שמאפשר להם לעשות גם כמובן את הטרנינג מודל שלהם, להנגיש את האינפרנס מודל שלהם בזמן אמת, ובהחלט דברים מאוד מאוד מעניינים שהחברה עושה אצלנו בעניין שלנו. אז זהו, זה דרך אגב, לפני שנסיים, ואני אולי אעשה אגב בכמה דקות אחרונות, גם לשאול וגם את דמו מהיר, אז יש לנו פה איזשהו וובינר שאתם מוזמנים כמובן להצטרף אליו בעולמו של דאטה מנג'מנט, אוקיי? אתם מוכנים לסרוק את הברקוד הזה ולהצטרף, יהיה מאוד מאוד מעניין, נכירו קצת יותר לרוחב שוב, אני קיבלתי חצי שעה, זה כמו לאנוס אותי, אני אשמח מאוד שתעקבו אחרי ותראו וובינרים שאני מציג להרבה מאוד לקוחות בארץ, ובהחלט אשמח שתשתתפו בסשנים שלי. זהו, אז עד לכאן אתם מוזמנים לשאול שאלות, אבל תוך כדי אני בעצם, לפני שיהיו את השאלות, אני אשמח מאוד להראות לכם דוגמה למשל, שזה ה-Data Scientist Service שלנו, או למשל, יש לנו לצורך הדוגמה, חברה שמתעסקת בתחום החקלאות, ויש להם לצורך הדוגמה את ה-Digital Assistant, את ה-Bot Framework הזה, שבעצם ה-Bot Framework, זה מה שבעצם עושה אוטומטית, הם מזהים מחלות, לפי המחלה הם מתאימים את סוג הפסטיסייד, זאת אומרת, הרכב הכימי שמתאים לסוג המחלה, בהתאם למיקום הגיאוגרפי, בהתאם לתנאים. אז דוגמה, אם אני עושה פסט צ'ק למשל, אני בודק עכשיו את המזיק שלי, אז מה שהוא עושה, הוא מבקש ממני כל תעלה תמונה, אז אני עושה כאן את האימג'ר, וכמובן כל זה הבוט פרמורק שלנו, אני בוחר תמונה ממש אותנטית מזהו של מחלה, ובעצם מעלה ומריץ משין לרנינג מודל, שדרך אגב, ממש רץ פה במחברת הזאת שראינו אותה עכשיו, זה בעצם המודל שאומן כאן, אז הוא עכשיו בא ומזהה את המחלה, הוא מריץ פה עכשיו את המשין לרנינג שלי, ובסופו של דבר, מה שהוא יעשה אחרי שהוא ניהל את המידע, לא, סליחה, אתם לא ראיתם את הזה שלי, אז אני מחזיר את זה לכאן, ואני נורא מצטער, אני מראה לכם עכשיו את הבוט פרמורק שלנו, עם חברה שמתעסקת בזיהוי של מחלות, אני אעשה את זה מהיר, אני יודע שיש לי עוד כמה דקות, אז שוב, הבוט פרמורק שלנו, אני מפעיל אותו, הוא שואל אותי שאלות, מה אני רוצה לעשות, הפס צ'ק שלנו כמובן זה זיהוי המחלות, הוא מבקש ממני כמובן כאן תמונה של, תמונה שאני רוצה להעלות, אני בא לכאן, אני מנגיש את התמונה שלי, ממש תמונה אותנטית שצולמה משדה, אני מריץ אותה, הוא מריץ, הוא אומר לי, please do wait, הוא אומר, זה מריץ מה שנקרא, machine learning algorithm, object classification, ואז הוא מתחיל כאן ביחס למה שהוא מצא, אני רוצה לשאול כמה שאלות, האם אתה מזהה כמה דברים בעלים, זאת אומרת, פה כבר זו שאלה שהחקלאי כבר נשאל, זאת אומרת, זה עוד איזשהו double checking לראות אם הדבר הזה הוא באמת משהו שמדווה את סוג הדברים שקיימם בליז'ן, בעלים של הגידולים, האם זה קיים בדבר הזה, אוקיי? ואז יש פה כל מיני בעצם שאלות ששואל אותי על זיהוי המחלה, אוקיי? אז שוב, זה הדיגיטל אסיסטנט שלנו, כמובן זה בוט פרמורק שנמצא כאן, ונמצא בעצם ב-OCI, דיברתי כאן על הנושא של המודל של Data Scientist Services, אפשר לראות פה שבעצם פה זה ה-Jupyter Notebook שלי שאני מאמן את המודל הזה, אוקיי? בשירות מאוד מאוד חזק של קומפיוט, של GPU שאני מבצע את האימונים. אז נראה לי שנגמר לי הזמן, אני אשאיר ככה מה שנקרא מקום לשאלות, אתם מוזמנים לשאול, ותודה רבה שהצטרפתם אליי.